אני רואה שממה ששמעתי עד עכשיו, אנשים מדברים תכלס, אז אני אנסה לדבר תכלס. וזה חשוב מאוד, כי הנושא הזה הוא נושא שבסופו של דבר אנחנו יכולים לדבר עליו המון, אבל השאלה מה אנחנו עושים בסוף. ויש לכך הרבה מאוד היבטים, גם ברמה ממשלתית, גם ברמה של תפקוד רגולטורים, גם ברמה של המערכת העסקית. אז קודם כל ברור שאנחנו גם בתקופה האחרונה, אנחנו חווים ונמשיך לחוות עלייה בתקיפות, ויותר מזה עלייה בתחכום ובמורכבות של התקיפות. ואמר פה אלי שאנחנו באמת יכולים להשקיע עד אין סוף, אף פעם לא מעט להשקיע בסייבר, אפשר להשקיע עוד ועוד, והשאלה מה הגבול. גם השאלה אם קורה אירוע, אז האם זה אשמתנו, והאם אנחנו צריכים לקבל, אני לא רוצה להתייחס לכל מה שנמרוד אמר לגבי חברה ספציפית, אבל האם זה אשמתנו שתקפו אותנו? האם אנחנו צריכים לקבל כנס על כך שתקפו אותנו? ועוד שאלה, האם כאשר גורם עוין תוקף גוף עסקי, אז האם האחריות צריכה ליפול וגם העלויות צריכות ליפול רק על הגוף העסקי? ואלה שאלות לא טריוויאליות. אז קודם כל אנחנו כמובן רואים את הסיכון הזה כסיכון קריטי, קריטי גם מבחינת שמירת לקוחות, קריטי גם מבחינת יציבות המערכת, מערכת הפיננסית היא כמובן אטרקטיבית לתוקפים מסוימים, וגם בסקר האחרון שערכנו לגבי מהו הסיכון הגבוה ביותר שאתם רואים בחברה שלכם, בין חברות ביטוח וגופים מוסדיים, אז באופן לא מפתיע, כמו בכל העולם, הסיכון הסייבר תפס את המקום הראשון. ואחת הבעיות זה בעצם כמה אני משקיע, ומה שמפתיע, לפעמים אנחנו משקיעים, אבל אנחנו משקיעים כאילו to check the box. במקרים שראינו, אז עשו השקעה, אבל עשו השקעה במערכות, אבל לא הפעילו את המערכות. ויש כאלה שהשקיעו וכבר הפעילו את המערכות, אבל לא בחנו את המערכות. זה דברים מהסוג הזה, זאת אומרת, זה באיזשהו מובן דומה לפעמים לנושא של ביקורת, אם זה ביקורת פנים, ביקורת חיצונית, אז מנהלים רוצים לעשות עסקים, בעלי עסקים רוצים לעשות עסקים, בעלים של חברות וכך הלאה. הנושא של הביקורת הוא ככה איכשהו צדדי, אבל פה מדובר בהרבה יותר מסיכוני ביקורת, גם סיכונים תפעוליים אחרים יכולים להיות קריטיים ויכולים להפיל חברות, אבל פה אין ספק שהסיכון הזה הוא דרמטי. לכן הרגולטורים דואגים גם לבצע תרגילים, ואנחנו כל הזמן רק מרחיבים את התרגילים האלה ומרחיבים את המשרד. בעולמות של הביטוח כבר אנחנו מסתכלים על הנגזרת הבאה, שזה גם סיכון הלקוחות, לא רק הסיכון לגוף עצמו, ויש גם סיכונים ברמת המערכת כולה. עכשיו, סביבת העבודה הופכת להיות רק יותר מאתגרת, מכיוון שהיא חושפת אותנו ליותר סיכונים. אחד, קודם כל העבודה מרחוק, כולכם יודעים, אני לא צריך להכביר על זה מילים, אבל גם הפתיחה של מידעים בעולם המודרני, פתיחה של מידעים ליותר גורמים במערכת הפיננסית, קוראים לזה Open Banking, Open Finance וכך הלאה, הדבר הזה כמובן מעלה בצורה מאוד משמעותית את הסיכון. וקודם כל אנחנו מתמודדים עם דבר שקשה יותר להתמודד איתו מבעבר, וזה העובדה שאנחנו צריכים הגנה לא רק לגופים גדולים, אלא גם לגופים קטנים. עכשיו, גופים קטנים, איזה יכולת יש להם להשקיע בהגנות סייבר משמעותיות? הסיפור הזה הוא סופר מאתגר, ואפשר לעשות קונסולידציה כמובן, ואז בעצם יהיו גופים גדולים שיכולים לשים תקציבי סייבר משמעותיים, אבל כנראה שזה לא יהיה הפתרון. ואז יש לנו פתיחה של המידע והגישה הישירה להרבה מאוד גופים, אתם רואים את זה בנתוני אשראי, אנחנו רואים את זה ב-Open API, הבנקאות הפתוחה כרגע שנעשתה, אבל השאלה, האם כאשר יתקפו איזשהו פינטק קטן,
שקיבל מידע מבנק, האם יבואו בטענות לפינטק הקטן, או ידעו בעצם זה מידע, לקוח שהמידע שדלף זה מידע מהבנק שלו, הוא לא ירוץ לבנק לסגור את החשבון שלו בבנק, למשוך את הכסף. זה סיכון אדיר, סיכון מערכתי, זה לא סיכון של הפינטק הקטן. והשאלה כמה הפינטק הקטן הזה יכול בעצם להשקיע בהגנות סייבר, זה סכנה לכל המערכת הפיננסית, כי ירוצו לבנקים, ויתבעו אפילו את הבנקים, וסיכון לא טריוויאלי. אז יחד עם התחרות והקדמה, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם יש לנו גם את המערכת לבוא ולהגן על אותם גופים, והאם יש להם את התקציב המתאים, והאם אנחנו נותנים להם מודל שבעצם מבטיח את המערכת. זו שאלה מאוד לא טריוויאלית. שאלה נוספת היא, שוב, האם מתקפות שבאות מגורמים עוינים, האם הם אירוע טרור או אירוע מלחמה, והאם המערכת העסקית צריכה לשאת בעלויות של הגנה וגם של התוצאות של אירועים מהסוג הזה. שאלות לא טריוויאליות. במקרה שאתם מכירים אותו, אנחנו הטלנו קנס שהוא מעל 10% מהשווי של עסקי הביטוח של אותה חברה. תחשבו מה זה, מעל 10% שווי עסקי הביטוח. זה מכיוון שאנחנו קודם כל חושבים שהעסק הזה מוצדק, ובמקום שלא יצייתו לרגולציה ולא יעמדו בסטנדרטים, אז יש מקום להטיל קנסות כאלה, קנסות שהם משמעותיים, מכיוון שהסיכון הוא משמעותי. אתם יודעים, בבחירות לארצות הברית תמיד יש שאלה מי ירים את הטלפון האדום. וצריך גם לזכור שמי שמרים את הטלפון האדום, חשוב מאוד לדעת אם יש לו איזה חבר טלפוני, שאולי הוא מרים את הטלפון האדום, אבל יש לו בעוד מישהו להתייעץ. וזה היה המקרה, כאשר אני קרא אירוע שירביט, אז אני שאלתי את עצמי כמה יש לי יכולת להרים את הטלפון האדום באירוע הספציפי הזה, ולכן הרמתי טלפון לחבר טלפוני, במקרה הזה זו הייתה חברה, חדווה בר, מהפיקוח על הבנקים. כמובן שלא נכנסתי לדברים שאי אפשר לדבר עליהם, אבל קיבלתי תמונה מלאה שעזרה לי בצורה בלתי רגילה, זה אחד הדברים הכי טובים שעשיתי. אחר כך ידעתי לקבל החלטות תוך התייעצות עם גורמים אחרים, וזה אחד הדברים הסופר חשובים לעשות באירוע כזה. תודה נמרוד.